השגיאה של מרמרה? אף אחד? אף אחד? אף אחד? אף אחד? אף אחד? קלטת. הדלת! השארת אותה פתוחה! ולהשאיר דלת פתוחה זו השגיאה הכי גרועה שאפשר לעשות. מאמא לואיג'י! אתה נכנס לזה. מאמא? מאמא לואיג'י? מפחידים היום? וזובסקי. This is Sparta! או, ניירת המשל... Thank you.
שלום לך. יש לך שם? מייק אתה מובטל מהיום.
אוקיי, קדימה, לתוך השער, נראה אותך מפקיע. בכל הכוח, תעיף אותו, תעיף אותו, מותק, תעיף אותו. כן, מותק, כן, מותק, מסירה טובה, ושער! אמא, עוד תני נכנס הביתה. עוד תני? תן לי את המטטה, החוצה! רוצה להתכבד, מייקי? בכיף. נכון מאוד, בו. עשית את זה. ניצחת אותו. אז בואו.